הביאור בזה. אנחנו מדברים על שיחה שהתוכן שלה זה אני לדודי ודודי לי. אני לדודי ודודי לי, אז חודש אלול, חודש הרחמים וכו' וכו'. הסדר הרגיל והקבוע בעבודת האדם הוא העבודה דעני לדודי מלמטה למעלה. זה הסדר הקבוע, נדרש מהאדם עבודה בכוחות עצמו מלמטה למעלה. למה? היות שנתבע הקדוש ברוך הוא להיות לו התברך דירה בתחתונים, צריכה העבודה להיות על פי גדרי התחתונים. זאת אומרת, בכיוון שהקדוש ברוך הוא רצה שכל העבודה הפנימית והעצמית שלנו תהיה המשכת אור פה למטה בעולמות, אז מה שמגדיר את העולם הזה כעולם תחתון זה שעולם מוגבל, וזה שאנחנו מוגבלים בעולם הזה וצריכים להמשיך את האורות האלה בכלים שלנו. זה הגדר של תחתונים, לא בניסים ולא בפנטזיות ולא בדברים שהם מעל הטבע. והאופן בו קבע הקדוש ברוך הוא את סדרי העולם התחתונים בדרך הטבע הוא שצריכים ללכת בסדר דמי למטה למעלה, מן הקל אל הכבד, ובלימוד התורה בין 5 למקרא, בין 10 למשנה וכיוצא בזה. בקיצור, הדרך היא סדר והדרגה. יש מערכת שאדם מטפס מלמטה למעלה, מזדקח יותר, מבין יותר, מתפתח יותר, מפנים יותר, עולה ככה בסדר המודעות. זאת הדרך. ועל פי זה נמצא שאף על פי שהעבודה דעשייה דירה בתחתונים נפעלת הן על ידי העבודה מלמטה למעלה, שזה אני לדודי, והן על ידי העבודה מלמעלה למטה, שזה ודודי לי, הרי זה בהדגשה יתרה בעבודה מלמטה למעלה, לפי גדרי התחתונים. הרבי מטיל פה דגש חזק שהעבודה צריכה להיות דווקא בכוח עצמו. מה זה אומר? אם מישהו היה שואל אותי מה זה אומר, נניח אדם לפעמים מתחיל לעבוד על עצמו ורואה שיש לו בעיה, מידות, החלטות מסוימות שהוא לוקח והן קשות למימוש, כל מיני דברים שהוא מרגיש שיש בגים במערכת, כל מיני כשלים, הוא רוצה לעשות, אבל לא כל כך פשוט. ולפעמים הוא מבין בשכל שהוא רוצה לעשות, אבל הרגש לא מקבל, לפעמים הוא כבר גם מפנים ומרגיש, אבל לא יכול להוביל את הגוף למימוש ולביצוע. ואז הוא מתייאש, ואז הוא מתחיל לנסות לקפוץ. לרוץ לבקש ברכות, לרוץ לבקש סגולות, לעשות פטנטים, לחולל ניסים, ניסיון בקיצור לעקוף את המערכת. אומר הרבי שהדגש הראשון ולעבודה בכוח עצמו, ועבודה בכוח עצמו זה מלמטה למעלה. זאת אומרת, להתמודד עם הערכים כפי שהם תחתונים. בסדר? והאגם, הרבי מסתייג, שיהודי יש לו נשמה שהיא מן העליונים, נשמה של יהודי היא חלק אלוקה ממעל ממש, שמצד זה יש לו כוח לעבודה מלמעלה למטה. באמת זה נכון, אומר הרבי, שהותמן בנו הגרעין, הזרע, להרגיש את העבודה גם מלמעלה למטה. דהיינו שאנחנו גוזרים והדברים קורים, אנחנו מסוגלים לחולל שינוי מרחיקי לכת במציאות, אבל הקדוש ברוך הוא הוריד נשמה זו, שיש לה את הכוחות האלו, למטה בגוף גשמי שהוא מן התחתונים, אפר מן האדמה בעולם הזה התחתון, שאין תחתון למטה ממנו, כיוון שבזה, דווקא בתחתונים פה, נמצאת תכלית הכוונה שכל העניינים שיהודי, מה זה יהודי? נשמה שאמרנו שהיא מן העליונים, וגוף, בגוף מן התחתונים, יעשה דירה לא יתברך בתחתונים. המטרה היא לא לעוף מפה ולא לראות בעולם הזה מסדרון, בעיקר להגיע לעולם הבא, אלא המטרה היא לממש אלוקות דווקא בעולם הזה, נשמה בגוף. ולכן עבודתו העיקרית והקבועה של יהודי עם נשמתו כפי שהיא מלובשת בגוף, עבודה בדרך הטבע, מוגבלת על פי גדרי הגוף הגשמי וטבע העולם, עבודה מלמטה למעלה, אני לדודי. אז קודם כל הרבי מטיל דגש חזק בעבודה שצריך לעבוד בדרך הטבע, בסדר, בהדרגה, בהיגיון של מטה, שדברים יתקבלו באופן המסקבל, לא בטירוף, לא בשיגעון, לא וכולי וכולי. וגם העבודה דדודי לי, שזה הצד השמימי יותר בעבודה שלנו, עבודה מלמעלה למטה דגילוי הנשמה, צריכה להיות לא באופן מובדל מהמטה, לא שתהיה דיכוטומיה, לא שיהיה ניתוק בין המעלה והמטה, אלא בדרך המשכה מלמעלה למטה, ודודי לי, הדגש עלי. גם הצד הזה של המשכת אלוקות למטה, הדגש שלו הוריד אותו פה במציאות האדם והגוף. ומה שלמדים מפה שדירה בתחתונים זה להרגיש את המטה, לפעול במטה, לממש את המטה,
לא לראות את המטה כמשהו שהוא מפריע לעבודה הרוחנית, אלא אדרבה, הטריטוריה שבה צריך לממש את הרוחניות. יש בעולם התורה גם כן זרמים שחיים הפוך, שבעצם העולם הזה כל כולו הוא הפרעה וצריך להסתגר ממנו, וכל העולם הזה גשר צר מאוד וצריך איכשהו לעבור את זה בין הטיפות, וזה בדיוק הפוך. נתאבה הקדוש ברוך הוא להיות לו התברך דירה בתחתונים. אבל עד החסידות ככה מכולם חיים. לחיים, לחיים. עד החסידות, כל העולם הדתי התורני. גם היום אתה יכול להגיד שרוב רובו של העולם התורני שלא חי את פנימיות התורה ולא את תורת החסידות, באיזשהו מקום העולם הזה מהווה הפרעה אחת גדולה. אתה רואה שהרבי רק בכתבים שלו הפך את העולם כולו, כאילו רק בשכיות של פנימיות התורה באמת, אז הפוך אל עמים שפה ברורה. והשיחה הידועה של העם היהודי ירד לכל קצווי תבל כדי לעלות ניצוצות, ששלטון המשיח יהיה על כל העולם כולו וירד מים עד ים ומנהר עד אפסי ארץ. לא רק משהו יהודי פרטי, משהו טוטלי של כל העולם כולו. וכדי שהאור הרוחני יפעל בכל העולם כולו, הוא צריך לרדת לכל העולם כולו, לכל השכלים של העולם, לאקדמיה, לתרבויות. צריך לעשות מהפך אלוקי בכל העולם כולו. אז זה הפוך אל עמים, שפה ברורה, לקרוא כולם בשם השם. נכון? כן, עבוד שמדבר על הפרוסדור, אז הרבה יותר... יש צד כזה. יש צד בעבודת האדם כחלק, שבו באמת, כמו שאומר, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה, מכל חיי העולם הבא. מיד אחרי זה, באותה נשימה, הוא אומר, ויפה שעה של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. השאלה איפה... שאלה בדיוק, זה מימד אחד, נכון. יש מימד כזה. נניח, בלימוד התורה העולם לא תופס מקום. בלימוד התורה העיקר זה השלמות הנפשית שלך, אבל בקיום המצוות העיקר זה ההשפעה בעולם. זאת אומרת, אגם שתלמד לאורך, לרוחב ולעומק, הלכות צדקה, הנתינה של הצדקה, בלי הנתינה של הצדקה אין השפעה בעולם. על ידי לימוד על עניין הצדקה יש השפעה על האישיות שלך, נכון? זה עולם הבא, כאילו, הצד הרוחני. בעולם הזה זה השפעה בעולם. אז למה הקדוש ברוך הוא ברא עולם גשמי וטמן נשמה בגוף גשמי? כדי שתהיה השפעה בגשמיות. אתה צריך לקדש את העולם. איך אתה מקדש את העולם? על ידי הפיכת העולם לטריטוריה קדושה. איך אתה יכול לעשות את זה? אתה צריך להתייחס לעולם ולחוקיו. זה מה שהרבי אומר כאן. לכן, ועל פי זה יש לומר הטעם לכך שעיקר מניין הזמן דבני ישראל הוא מיום ראשון בשבוע. זה לכאורה, כיוון שבריאת האדם הייתה ביום השישי, וכל אדם הרי הוא על דרך אדם הראשון, שלפיכך נברא אדם יחידי, לא נברא אדם כמין, מין האדם. נברא אדם יחיד, כדי לומר שכל אחד ואחד מאיתנו יש לו חותם של יחיד. שאז באמת היה וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, החלק התחתון, אבל ויפח באפיו נשמת חיים חלק אלוקה ממעל ממש. כל זה קרה ביום שישי, אז הרי היה צריך שמניין הזמן על ידי האדם יתחיל מיום השישי. זאת אומרת שיום השישי זה היום תחילת מעשיך, היה צריך להיות יום הראשון למניין. אם האדם היה העיקר, אלא היות שהכוונה היא לעשות דירה בתחתונים, הרבי מדגיש באותיות הדקות האיטלקיות, בתחתון שאין תחתון למטה ממנו, הצריכה העבודה להתחיל לא בשלמות העבודה די יום השישי, שלאחרי שלמות כל הבריאה והאר אלוקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד, והכל ישנו בשלמות כדי שיכנס האדם לסעודה מיד, אלא דווקא מיום ראשון, שזה מהתחתון ביותר, מן הקל אל הכבד מלמטה למעלה. פה אדם בעצם הוא המעלה. אדם יורד למטה. יום שישי בעצם זה המעלה. בעצם תמיד הרבי מביא שכל הבריאה נבראה בצביונה. מה זה בצביונה? נניח בהמות יצאו גוף ונפש ביחד. כמו שאתה רואה שוולד של בהמה מיד עומד על הרגליים, לוקח לו הכי הרבה זמן. האדם, זמן היניקה, עיבור יניקה ומוחין הכי ארוך מכל החיות. עכשיו מה אתה רואה? אתה רואה שבן אדם, בצורה הכי פשוטה, יש לו קצה הכי תחתון, עפר מן האדמה, יש לו קצה הכי עליון, חלק אלוקה ממעל ממש. עד כדי כך שנניח הפסולת של האדם היא הכי מסריחה ביקום. אין גללים יותר מסחירים של בן אדם. למה? כי האפר שלו הוא כביכול האפר הכי אפרי, בלי שום רוח חיים. גם אגב הגבייה של אדם היא יותר מצחינה מכל גבייה, כשאין בו נשמת חיים. כי זה גם התמצית של כל הבריאה. עכשיו ככה, תחשוב. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? קלה שני הפכים ביחד, נכון? לקח את הדבר הכי עליון,
את הדבר הכי תחתון. למה? כי רק הדבר הכי עליון יכול לעלות את הדבר הכי תחתון. כי דווקא אבות בחרו מה זה מצוא, שזה פירות צום, אז הם הלכו לכל מיני דברים נמוכים, וזה יקרה להתרחק מן העולם. עד מתן תורה. גם אחרי מתן תורה. עד מתן תורה. יש מקצועות שאתה מתרחק מן העולם. אמרו, מה זה, העולם הזה זה דווקא בין אנשים, יחסים בין אדם, שם המשחק. אבל אם אתה לוקח איזשהו מקצוע שאתה מתרחק, יושב איזו שמירה, אף אחד לא מעבר את הספר. יש בספר הזיכרונות שהרבי הקודם מסביר מה מעלת ההתבודדות, ומה מעלת ההשפעה בעולם. רגע, אז הוא מסביר את מעלת ההתבודדות, אבל כהכנה להשפעה בעולם. גם הבעל שם טוב, תקופה מסוימת הוא היה עם הצדיקים הנסתרים, באיזשהו שלב אמר, אוקיי חבר'ה, רגיש עכשיו שהוא קיבל את ההנהגה, כל אחד הופך להיות מלמד, כל אחד נכנס לעיירה, כל אחד נכנס לחינוך, התחיל ליצור ארגון פעיל, הוא פרצת בתוך המערכת עצמה. לפני זה היו צדיקים שהסתובבו ביערות. אבל השפעה רק אם הכל מדומם וצומח, אז זה עדיין לא נקרא כל כך תחתונים. תחתונים זה אחרי שאתה עושה את זה עם כל החברה של בני אדם. בסדר. לפעול זה קצת סותר. אומר, עיקר זה איזה יום ראשון, אבל בעצם זה עיקר... אני רוצה להגיד שקפה אלול צריך ראש השנה, כי זה התכלית, דירה בתחתונים, לא האדם. אז אתה באמת ראש השנה שלך זה יום הברכה שלך כדי לבצע את הפעולה. בעצם אתה חי ברוורס. יש את המחשבה ויש את המעשה. יש את המחשבה, אתה קודם כל חושב את זה, אתה נוכח, אתה מפה חיים. זה חפה אלול. כן. מבין? יש את הבטחה, את ה... זה בכוח, ויש את הבפועל. אוקיי. אז בעצם הגלות, ההפצה של היהודים בעולם, זה אולי פתיחה של עוד שלב. בוודאי. הרבי, למדנו פה שיחה שלמה. שצדקה עשה הקדוש ברוך הוא עם ישראל שפזרן לבין האומות כדי להעלות את כל הניצוצות קדושה שנתפזרו בכל האומות. יש לנו תפקיד, זה לא איזה אפיזודה טרגית שהיא טעות. חלק לא רק מראים דוגמה, מעלים ניצוצות קדושה שיש בעם הספציפי הזה. הרבי מסביר בעם הספציפי, שנניח צרפתים שגלו לצרפת, הם מתקנים את מדינת צרפת, כי הדתיים ששם הם מסגלים אורח חיים שהוא קצת צרפתי. גם הם שותים יין, גם הם מתלבשים עמו. זה לא דומה חב"ד אנגליה לחב"ד צרפת. מי שהיה רואה זה שוני אחר לגמרי, לדוגמה. ובזה שהם נמצאים שם ומתנהגים במנהגי המקום, למרות שהם שומרים תורה ומצוות, הרבי אומר, הם מתקנים את כל השיעור קומה של המדינה ההיא. ולעתיד לבוא, ככה כל העולם יתוקן. עד כדי כך שאנחנו פעם דיברנו על זה שיש היום נהירה כזאת להודו, שעדיין הישראלים יוצאים שבעצם ההליכה שלהם מתקנים כל מיני ניצוצות בדרום אמריקה ובהודו שלא תוקנו מעולם על ידי קהילות. זה מאוד מעניין. כי הרי אומר שאם יהודי הולך דלת אמות באיזה מקום, שותה מים ומברך, או אפילו נושם שם, הוא מתקן את המקום. בתי חב"ד בכל העולם. בתי חב"ד, אדם שפתאום מטייל באמזון, אז עובד. גם אם הוא לא עושה מצוות. גם אם הוא לא עושה מצוות, הוא רק הולך שם, יפה. אוקיי. ועד רבה. דווקא בתחתונים נעשה דירה לא יתברך, לא לעצמותו. הדרך כפי שהוא בנוגע להתאבות הבריאה, שכוח העצמות של יש האמיתי, שזה הקצה הכי עליון, היש של הבורא, מתגלה דווקא ביש הנברא. לא ברוחניותו, דווקא בישותו. שהוא לבדו בכוחו ויכולתו לברוא יש בעין. והיש הזה, היש הנברא,
מציאות שלנו ומציאות העולם, שם דווקא יש את נעיצת העצמות. הדרך זה יש לומר בנוגע להנשמה והגוף, ששלמות הגילוי דחלק אלוקה ממעל ממש ויפח באפיו נשמת חיים, שזה נותן את הכוח שיהודי יוכל לעשות את עבודתו בתכלית השלמות באופן דדודי לי מלמעלה למטה. מתי זה מתגלה? לא כשהנשמה היא מופשטת מן הגוף, אלא אדרבה, דווקא כשהיא מלובשת בגוף למטה בעולם הממשות, ועל ידי העבודה מלמטה למעלה, דעני לדודי לפי גדרי הגוף. זה אחד הדברים הכי הכי עמוקים שיהיה. זאת אומרת, אתה פוגש פה את הקדוש ברוך הוא, יש ביש, עצמות בעצמות, ערומים ולא התבוששו, הוא בבגדו והיא בבגדה ייתן גט. אין דבר כזה, אתה שותה כוס וודקה, אתה בעולם רוחני מבין מה זה וודקה ומה זה אלכוהול ומה זה משקה ומה זה עושה ואיך זה נכנס יין יצא, אתה מבין את כל הערכים הרוחניים, את כל הצירופי אותיות של המשקה, אבל לטעום את הטעם של האלכוהול ולחוות חוויה מה זה עושה בגוף, זה אפשר רק בגוף. המפגש עם הקדוש ברוך הוא, להפנים אותו פנימה לתוך הדם שלך, יכול להיות רק פה. מרזה תחתון, פה הוא רצה לשקול, שאנחנו שק של עצמות וגידים ומאוויים ורצונות ותשוקות ולחצים ופחדים, נהפוך להיות כלים, בתי מקדש לאור אינסוף, לעצמות אור אינסוף. זה יכול להיות רק פה. ועל דרך הכל היה מן האפר, תראה איזו אינטרפטציה מעניינת של הרבי, גם גלגל החמה השמש, גם הלבנה הירח וכוכבים וצבא השמיים, הכל מן האפר. על דרך זה יש לומר בנוגע לגוף שנעשה מן האפר, כיוון שיש בו ביש הנברא, הגוף, נמצא כוח העצמות, היש האמיתי, הבורא. לכן על ידו, על ידי התלבשות הנשמה בגוף, נמשכים כל העניינים, גם העניינים הנעלים בשמיים ממעל, שבאים כולם מעצמותו. זה הרגע שאתה לעשות את מאלוקים. אז פה יש מעלה של הגוף על השמיים. כאילו בעצם שש לו בתכלס, אישה בו, כאילו אנחנו פה עכשיו... עזר כנגדו, מה ש... הוא לא היה יכול לרדת לגדרי התחתונים אלמלא הוא יצר את היש הנברא, שהוא כביכול כרגע מסתיר על היש האמיתי, כדי שגם אנחנו נרגיש אדוני כל ואדונים ובוחרים, וכאילו מציאותנו מעצמותנו אנחנו לא מותנים בשום דבר ולא מורגש שאנחנו נפעלים, כדי שנוכל להיות כמו היש האמיתי. איזה תחושה. מה זה טובה? זה מה שהנחש אמר לאדם. מה קרה לכם? אתם רוצים להיות חנונים בדבקות? בואו אני אתן לכם הרגשה, תיגעו בפרי עץ הדעת, שזה החוויה, תראו איך גם אתם סמבדי. גם אתם מנדה אמר, גם אתם חווים חוויה מלאה. זה סנגוריה, לקדוש ברוך הוא על הזמן. ככה, אדם המעשי. אדם המעשי. אדם המעשי. כאילו שלא, בספר. הוא הרבה יותר קרוב. אדם המעשי הוא ההורך, הוא הרבה יותר גבוה. יש לך פרקי אבות מפורש, כל מי שמעשיו מרובים עם חוכמתו, הרי זה דומה למי ששורשיו מרובים וענפיו מאוד, מי שחוכמתו, השורש הוא תמיד הגוף. אתה רואה את זה בפשטות, שאתה דוחה את כל המצוות, עיר שלמה מחללת שבת, שבספר ה... רגע, הרעיון, אם הייתה מפולת בעיר, יש אדם אחד שהוא בתוך המפולת ויודעים שהוא חי, כל העיר מחללת שבת כדי להציל אותו. וכל העיר יודעת מה זה חילול שבת. הכל, כולם בלי יוצא מחויבים לעשות את המקסימום כדי להציל אותו. תראה מה זה גוף של יהודי. גם אם הוא זקן, סנילי ולא יכול לקיים יותר מצוות. מה שאני אגיד שבספר הזיכרונות, שאנחנו רואים את כל אחד מהם של העולם הפשוט, אז חושבים שצריך, אוקיי, זה נגיד עוד איזה בחינה בתוך עולם החסידות כדי לקרב את האדם הפשוט. כנראה שזה עומק אדיר אחר, שאותם צדיקים אלה שהם קירבו אותם, ראו את הניצוץ האדיר הזה שהוא נמצא בתוך ידי הפשוט. שאלו את יואל כאן בארצות הברית, הרי לכאורה מישהו הסביר שם שהרבי עשה את עשרת המבצעים כדי לקרב יהודים. הייתי בהרצאה, אז הוא אומר בכלל לא. המצווה להניח תפילין על גופו של יהודי זה סוף דבר. זה לא כדי וזה לא למען וזה לא מפה יקרה לו משהו. זה הדבר עצמו. גוף של יהודי מקיים מצווה, זה הסוף דבר. זה השפיץ התחתות. פה נגמר הכל. כל המימד האינסופי מתנקז לזמן והמקום שבו אתה מקיים את המצווה.
מלשון צוותא, ובזה נפעל הדבר. יכול להיות שגם זה וגם זה? מה? לא, אנחנו מדברים על דגשים. ברור שזה גם אני לדודי וגם ודודי לי. השאלה איך הוא הדגש. הנה, לדוגמה, מצווה. שמי שאחר יכול לקיימה כרגע, אז אתה לא מצווה לעזוב את התורה. אבל אם מישהו אחר לא יכול לקיים אותה, אתה חייב לעזוב את התורה. עם כל מעלתה. בוא תמזוג קצת לחיים. בוא תמזוג קצת, אתה הכוכב הסרט. אתה רב לא מפסיק לבטא שאני כבר שנה וחצי. מה אתה רוצה? שיצא מזה משהו בסוף. עזוב יצא, אה? לבד של מאים. נו, לחיים, לחיים. אבל לשמור את הכוסות, זה מה שיש. אין כוסות. לא יכול לשמור. פשוט מדהים, אה? זה... הרבה מביא לך פה את המציאות שלנו. כן. הכל מתלונן, זה שאתה בן אדם. ולכן גם חשוב להיות בן אדם. כוח המטה חשוב ביותר. חיים לחיים. חיים לחיים. אומר, ואיזה משהו קר לשתות סביב, אפשר רק קצת בפה בייסר. זה קשה, אה? ומים, זה בכל המשהו. על פי הנ"ל מובן, שתוכן החשבון והעבודה של חודש אלול, כפי שמתבטא בראשי תיבות שלו, אני לדודי ודודי לי, כלול משלושה עניינים. א', העבודה דעני לדודי. ב', ודודי לי. ג', חיבור שניהם גם יחד בתיבה אחת ובחודש אחד אלול. שאלול זה ראשי תיבות, אני לדודי ודודי לי. אז יש לנו שלושה דברים. אני לדודי, דודי לי, ואני לדודי ודודי לי בתיבה אחת. אני לדודי. תוכנו הוא עבודת האדם בבירור התחתון והגוף מלמטה למעלה, מן הקל אל הכבד, והגם שזה מביא את האדם להגילוי דודי רק כפי שהוא מוגבל על פי ההתעוררות מלמטה וגדרי המטה, דעני שלמטה מאנוכי. זאת אומרת, כשאתה עובד בכוח עצמך, המעלה היא שזה יורד למטה, החיסרון הוא שזה מוגבל. אבל יש בכך המעלה שזה בא על ידי עבודת עצמו וחודר בו בפנימיות. זאת אומרת, אם מישהו היה שואל שאלה, מה המעלה בלעבוד בכוח עצמי? שזה נכנס יותר עמוק. כי זה בא בהסברה שאתה מבין אותה, זה בא באותיות, שזה מתנסח... שזה מתנסח אצלך. לא, לא על זה לא מה שהוא אומר. כשאתה עובד בכוח המטה, אתה עובד בכוחות שלך. אתה לא נסמך על ניסים, אתה לא נסמך... אבל כוחות ממש פיזיים. כוחות. אתה חושב, אתה מתייעץ עם עצמך, איך לעשות, מה לעשות. כל ההתעסקות שלך היא בכוחות שאתה מכיר. אתה לא שואב עכשיו כוחות אחרים. כמו שאמרתי קודם, אדם יש לו איזו תקלה, אז הוא חושב איך לעשות, כמו בקרב. חשוב על זה בזמן מלחמה. מפקד עכשיו מגיע לאיזה מקום שיש לו מעצור, יש לו תקלה, צריך לכבוש גבעה. המעבר לתפילה, לא יושב מיד ומתפלל, הקדוש ברוך הוא, שמע, תן לי עכשיו איזה אבני על גביש משמיים. הוא שם רתק, הוא הולך, הוא מתקיף, הוא עושה איזה נכון, עושה איזה אסטרטגיה מסוימת, בעורמה איזה תחבולה. אותו דבר במלחמת היצר, כשאתה עובד מלמטה למעלה, אתה לא נסמך רק על הסייעתא דשמיא. אתה עובד בכוח עצמך. מה, מתאמץ יותר בחשיבה, מתאמץ יותר בלהביא עצות. בעצם זה שקפץ את זה על הרימון, רב סרן קליין, רב גאול, הוא בעצם עשה את שניהם באותה רגע. בסדר, זה נכון. ההפך, הוא עשה מסירות נפש שהיא שיאה מטה. שיאה, אתה מבין? אבל עם השפעה ישראל שזה... בסדר, זה כי הוא עשה את מה שהוא צריך לעשות. מה שהשתמש בשיא הכוחות, בדיוק שלמטה, בכל הצמותו. מה שהרבי מדגיש כאן, בדרך כלל כשאדם נאלץ לעבוד בכוח המטה, שם הקושי, אז הוא בורח מזה. מחפש מעקפים רוחניים, הוא רוצה לברוח לעולם שכולו טוב, פנטזיות, רוחניות, רוצה ברכה, הוא רץ לסגולות, הוא רץ למחוללים, הוא רץ לעידונים, הוא רוצה לצאת מהכשל. הוא אומר, עבודה בכוח עצמו, בכלים שלו, למרות שהוא מוגבל בזה שזה בגבולי, בכוח הגבול, אבל זה העיקר. הוא אומר, מה היתרון? זה יכול גם הדרך הזאת... הוא אומר שהיתרון בכך שזה מעלה, שזה בא על ידי עבודת עצמו,
מפתח את הכוחות הפנימיים שלו, וגם חודר בו בפנימיות. כמובן, זו הדרך המומלצת. לא, הוא אומר שניהם מומלצים, אבל הוא אומר, העיקר זה המטה. העיקר זה המטה, אבל כן. בעניין ברכות, בעניין... זה פחות, זה, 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 זה קצת דרדה, זה כבר קצת רוח גבית, אבל זה לא העיקר. לא העיקר. כמו הסיפור על האדמו"ר, זה מקצת, לא זוכר, שרצה הסבא לתת לו ברכה. הוא לא רצה, ואחר כך צער שלא רצה, מה, כן, הוא מתחיל כבר יותר גבוה. נכון, אז הוא היה את היגיעה, עושה בדבר אחר. אוקיי, ודודי לי, התגובה מלמעלה, נפעל על ידי עבודת יהודי מעין זה בדרך המשכה מלמעלה למטה. כאשר אנחנו עושים את הזריעה ואת החרישה מלמטה למעלה, אז מתגלה גילוי הנשמה שלו שהיא חלק אלוקה ממעל ממש. החיסרון שם, שזה אומנם אינו חודר כל כך בהתחתון כמו בהסבר הקודם בעבודה מלמטה, כיוון שזה בא על ידי גילוי מלמעלה. מה היתרון בזה? אבל זה מגיע בדרגה נעלית הרבה יותר בגילוי אלוקות, כי זה דודי, זה לא אני. יותר מהגילוי לדודי שבעני לדודי. ברור? אז יש כאן אני לדודי, אז הדודי הראשון הוא דרגה נמוכה, הוא התערות הדלעילה, בעקבות התערות הדלתתה. אבל דודי לי השני, זה כבר התגלות למעלה, בלי מקום ששם אתה לא יכול להגיע. והצד השלישי, מה זה אני לדודי לי ודודי לי במשפט אחד, אומר הרבי, ושלמות הכל היא כאשר ישנו החיבור של שני העניינים, אני לדודי ודודי לי יחדיו. שדרגת האלוקות דודי, שלמעלה מהאני מציאות האדם למטה, מתגלית בפנימיות האני, בעני בגדרי התחתון. זאת אומרת, בדיוק, שתי הקצוות, הכי עליון והכי תחתון מתאחדים, עד שהם נעשים דבר אחד ממש, בלי חילוק ביניהם. איך? על ידי גילוי העצמה, שזה מה שהרבי רצה כשהוא אמר אורות דתו בגילים דתיקון, שזה מה שיכול לחבר את שני ההפכים האלה, עוצמות אדירות, ביחד עם כלים מובנים, שני ההפכים ששוכנים ביחד, זה רק מצד גילוי העצם. שזה גם למעלה מתחתון ועליון, ומעליון ותחתון, שזה מתגלה דווקא על ידי ובעני יש דלמטה. כל החוויה האדירה הזאת בסוף מתנקזת למטה, לגוף, לעשייה, לפעולות, לביצוע. המעשה הוא העיקר, תכלס, לבטא אלוקות על ידי עבודה עצמית, ולמשוך בזה אורות עליונים, ולחבר את זה ביחד, ולהפוך להיות פה מקדש מעליך לשתיים. וזה כנראה, החוויה הזו מתחילה בגדול, נפתחים הצינורות באלול. לכן זה חודש הרחמים, לכן כל כך הרבה ראשי תיבות באלול, חמש ראשי תיבות וכך הלאה וכך הלאה. וכמדובר לאל ששלמות הגילוי דה ודודי לי, הגילוי דה חלק הולוקה ממעל ממש, עד היש, עד היש האמיתי. עצמותו התברך נפעלת ומתגלה דווקא על ידי ובעני לדודי, העבודה די יש הנברא, יש דה עולם העשייה, שמצד עצמו בתחילת העבודה. הרי זה הולך בסדר העבודה דלמטה למעלה, מלמטה למעלה, עשייה, אחרי כן יצירה, אחרי כן בריאה, ואחרי זה הצילות. אבל אחר כך, על ידי זה שאני לדודי מביא לאחריו את העבודה ודודי לי, מלמעלה למטה, הצילות, בריאה, יצירה, עשייה, מתגלה אלוקות שלמעלה מהבריאה. גם בעני יש תוספת אור. עד שנעשה ודודי לי, אפילו הדרגה הכי עליונה כבר שייכת אליי. כל מקום שנאמר לי, אינו זז לעולם. בדיוק. עצם הוא נהיה עצמות, עצמות בגוף. עבודה שמעת למעלה, בעצם זאת אותו זה... אותו דבר, אותו דבר. בישכב, זה בישכב יעקב. בישכב, המוח והרגליים שבי בכל אחד. ואז היש הנברא נעשה יש האמיתי. אנחנו בעצם מתאחדים, זיווג, ייחוד אמיתי. האדם ידע את חווה, הקדוש ברוך הוא, ואנחנו הופכים להיות מהות אחת. יש אמיתי ונצחי, למעלה מגדרי הזמן והמקום דה הבריאה, שהם מצד עצמם כן קשורים עם השינויים. נסיים, ומזה מובנת נקודה העיקרית שצריכה להיות בחשבון הנפש בחודש אלול, חשבון צדק של העבודה במשך כל ימי השנה, צריך להיות בשלושה עניינים, שעושים חשבון. מה היה לנו פה השנה? א', ההתבוננות צריכה להיות כזאת. כיצד עבד יהודי את עבודתו בעני לדודי? קודם כל, מה אני השקעתי? בדרך מלמטה למעלה, כמה כוחות עצמו ויגיעה השקיע בעבודה זו, ובכללות החשבון בנוגע לעבודה בבירור הגוף וחלקו בעולם. כמה הוא תיקן את עצמו וכמה הוא השפיע על סביבתו.
בית, נוסף לזה צריך יהודי לא להסתפק רק בחשבון הנפש בנוגע לעבודתו מן הקל אל הכבד, אלא צריך גם לעשות חשבון כיצד הוא עבד את עבודתו דודי לי בדרך מלמעלה למטה, שזה עבודה מושלמת, עבודה שבתית, שבכל יהודי יכול וצריך לדרוש מעצמו, מצד זה שיש לו נשמה שהקדוש ברוך הוא בעצמו מלך חי וקיים נתן לו ונותן לו בכל בוקר. קיצור, מאוד מעניין העבודה הזאת, כי אנחנו לא כל... הבית, כן, זה כמו אדם שמעמיד את עצמו במקום גבוה ומתעלה, כמו אדם שפתאום אומר, תשמע, זה לא שייך אליי, אני חלק, אני בן מלך וזה לא מתאים לי, משהו כמו הרבי מהר"ש בלכתחילה, הרבי, יש דברים שלא מתאים לי, לא כי אני לא כזה, אני מראש מעמיד את עצמי במקום שזה לא יאה ולא נאה. הרבה פעמים הנפש שלנו, שמעתי את זה ש... זה לא מסירות נפש יותר? לא. עבודה ראשונה א', זה על פי הכוחות שלו, מה שזה נראה לו. ההפך, זה דורש יותר. זה הכרה, זה הכרה במעלת נשמתך. הבית. אני בן מלך שעשוי, לא, אתה לא, זה לא דילוג, אתה מפנים את הרעיון שאם הקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה אותך ברגע זה ונשמתך היא חלק ממנו, אז גם אתה בן מלך. ולכן מראש אתה מעמיד את עצמך במקום גבוה. לא מתאים לי אחרת. לא מתאים לך אחרת. אתה כאילו מחליט את זה פתאום. כן, זה גזירה, זה סוג של השפעה מלמעלה למטה. תשמע, יהודי היה כזה. ויהודי בעצם כזה. לכן יהודי יש כל כך הרבה כוחות, לכן צריך להיזהר בכבודו של יהודי. אוקיי. ג' צריך להיות אצלו גם כן החיבור, זה שני עניינים יחדיו. אפילו כאשר אוחזו בשלמות העבודה, הרי זה צריך להיות קשור עם ודודי לי, עם האדם אני, כפי שהוא נמצא כנשמה בגוף למטה. לא להיפרד ולהיות איש מימי, ולא להתנתק מרוחניות ולהיות רק איש ארצי, אלא לחבר את שניהם. וכשאפשר על ידי זה, בעל ידי זה שיהודי עושה חשבון צדק, בנוגע לעבודת עצמו, דעולם קטן זה האדם. קודם כל עושה חשבון מה הוא פעל בעצמו. עושה את אותו חשבון גם על חלקו בעולם. עד שיש בכוחו לעשות את חשבון כל העולם, כי מצד זה שהוא חלק אלוקא ממעל, וגם אנחנו אינסופיים, אז יהודי יש לו בלבטיות על כל העולם כולו. אז אם הוא מגדיל ראש, הוא לא עושה רק את חשבונו, וחשבון עירו, וחשבון משפחתו, הוא עושה את חשבון כל היקום הזה וכל העולם כולו. בואו ונחשוב חשבונו של עולם, כפסק דין הרמב״ם שעל ידי מצווה אחת, יש בכוחו של יהודי להכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לקו זכות, וגרם לו ולהם תשועה והצלה, וזה מה שדורשים לך, להגדיל את הראש. הנקודה העיקרית בכל האמור לאל, בעמוד 11, בצד שמאל. הרי הגאולה האמיתית והשלמה על ידי משיח צדקנו בפועל ממש, וכל ההסבר של הרבי זה כלי לחיות את ענייני משיח מתוך ההכרה שהיש הנברא הוא היש האמיתי. ובמילא בין אם לאמור לאל ישנה שייכות בין אם לא, הרי עכשיו אחרי שכבר פעלו גם עניין זה של הפצת המעיינות חוצה, ברור שתכף ומיד ממש צריכה כבר לבוא הגאולה האמיתית והשלמה על ידי משיח צדקנו, ואז תהיה שלמות הרפואה לכל בני ישראל. הרבי הסביר פה שאחד הדברים זה כתב ברייל שהדפיסו את התניה, ואז תיפקחנה עיני עיוורים. כשיבוא הקדוש ברוך הוא לרפות את העולם, אינו מרפא תחילה אלא העברים, באופן שהם נעשים סגין האור, שם תגבורת אור למעליותה. יש להם ריבוי אור בפשטות, באופן שאין זה ממעט חס ושלום מכוח הראייה הגשמית, כי היום אין לך צמצם, אז אתה לא רואה. ובמילא יש להם אפשרות לקרוא וללמוד תורה גם מאותיות הכתב הרגילות כאחד העם, ולהעיר שאז בזמן הגאולה, זה דבר שבעצמו דורש התוועדות שלמה, לא יצטרכו גם לאותיות הכתב, לא ילמדו אז עוד איש מפי איש, כיוון שכל בני ישראל ישמעו תורה מעצמות ומהות, כמו שכתוב תורה חדשה מאיתי תצא. איך זה יכול להיות שנשמע תורה דרך היש האמיתי או עצמות ומהות, לא דרך אותיות, לא דרך טקסטים? כיוון שהתלמיד הוותיק האמיתי משיח צדקנו ילמד את כל העם תורה חדשה מעצמותו ומהותו בתוספת ביאור והסברה ולימוד בבחינת ראייה, דווקא סוג של לימוד שאנחנו כרגע לא מכירים מהו, באופן שלא יצטרכו להיות לאותיות הכתב,
וכמובן בפשטות גם ממה שכתוב, ולא ילמדו, לא ילמדו עוד איש את רעהו, כי כולם ידעו אותי למקטנה מעט גדולה. לא יהיה תהליך כמו היום של הגדול מלמד את הקטן ורב את התלמיד, אלא תהיה חוויה של לימוד מהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. יהי רצון שתכף ומיד עוד ברגע זה, שיהיה הרגע קודם הגאולה על ידי הלימוד בספר התניא הנ"ל, על ידי הזקוקים לזה עתה, ירפא אותם הקדוש ברוך הוא מזה תכף ומיד, שיהיו מיד סגי נאור למעליות הכנ"ל, ויקראו וילמדו תורה עד לתכלית השלמות בלימוד התורה בגאולה האמיתית והשלימה. תורה חדשה מאיתית תצא כנ"ל, ועוד והוא העיקר, גאולה אמיתית והשלמה על ידי משיח צדקנו, ותכף ומיד ממש יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. לחיים לחיים. אולי אם זה המשקה, אבל השיחה הזאת היא... מה, לא הבאת כוס מים? הבאת, כל הכבוד. סמיים. בקיצור, אנחנו יצורים אלוקיים. צריכים להתייחס אל עצמנו בכבוד.